היי אתם. כן, אתם. החברים שלנו, שתומכים בנו, שעוזרים לנו, שמאפשרים לנו להיות מצוידים וחמושים. אתם יודעים, אלה שחושבים עלינו. רצינו שתדעו שגם אנחנו חושבים עליכם. כל יום, כל היום. כשאנחנו מתלבשים בבוקר, כשאנחנו יוצאים מהבית, ברכב, בדרך לעבודה, בהליכה של אחר הצהריים, בחדר, מול המחשב, ומתחת לשמיכה, אפילו בלילה. כל היום אתם איתנו, אז רצינו להגיד לכם תודה. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ובקרוב, כשהשקט יחזור אלינו, תבואו לבקר. אני מבטיח לכם, הקפה